שלום חברים, מה שלומכם? אז יום שישי, מחר אני טס לארץ, יום אחרון. לכל מסע יש סוף מסע, והמסע שלי מסתיים בכמות מטורפת של ניסיון שצברתי. טסתי על הרבה מאוד מטוסים שעומדים שם מאחור, נהניתי מכל רגע. ולכל מי שטייס, אני ממליץ בחום, כבר הרבה מאוד אנשים דיברו איתי. באמת, אני הייתי בסבב טלפונים וזה 3 ימים של אנשים שפשוט התקשרו אליי ורצו לדעת מי, מה, למה וכמה. צברתי פה שעות טיסה בכמות הזויה בתקופת זמן קצרה, ואתמול בפועל גם טסתי על השארק, תכף אני מראה לכם תמונות משם, רק שתבינו כמה המטוס הזה משוגע. אז הוא טס 330 קמ"ש, 350 קמ"ש, והוא מהיר בצורה כזאת שעשיתי אתמול מה שנקרא קרוס קאנטרי, בצורה מלאה של המילה קרוס קאנטרי, ממש עברתי את כל צ'כיה ב4 שעות, וב4 שעות האלה בזבזתי רק חצי מכל הדלק של המטוס הזה, שזה הזוי, ונחתתי ב11 שדות תעופה, זאת אומרת שדות שונים. זאת אומרת עשיתי המראה, טסתי ב15 דקות, נחתתי 20 דקות טיסה, נחיתה, עוד איזה 30 דקות, נחיתה, עוד 15 דקות, נחיתה. משוגע לגמרי, זה היה צ'לנג' מטורף, על מטוס מטורף. ויאללה, תראו, ובפועל המסע הזה היה הזוי, כיפי, נהניתי, צברתי ניסיון, אני יוצא מפה טייס יותר טוב, ואני אחזור לפה כמה שיותר מהר, ואני ממליץ לכל אחד לבוא לפה. אז חברים, כל מי שצפה, תודה רבה, ונתראה בפרקים הבאים במדינה הבאה. יאללה ביי. טוב, היום הזה הגיע, אני טס על הדבר הקטן הזה, הולך להיות מגניב ברמות. ממש כמו F-16. סטיק בצד, סרט, מקום סטרטורי.